מצד אחד אומרים לנו שיש גידול בהכנסות ממיסים, ואפילו שר האוצר שוקל להוריד לנו מיסים. מצד שני, יש כוונה לבצע קיצוץ רוחבי במשרדי הממשלה כדי לממן בין היתר את הסכם האנכים. יוסי פריימן, מנכ"ל קבוצת פריקו איתנו. יוסי, שלום, לילה שלום, טוב לך. שלום, לילה טוב. טוב, תסביר לנו את שני הדברים האלה שציינו כאן. טוב, נכנס כסף לקופה שלא היה מתוכנן. ניקח את חודש ספטמבר. חודש ספטמבר זה C של כל הזמנים, כ-30 מיליארד דולר גבייה. אם אנחנו ניקח מיסים. איכשהו גביית מיסים, כמובן, אם אנחנו לוקחים איכשהו את החישוב בתחילת השנה, מדובר על סדרי גודל של כ-24-25 מיליארד, יש לנו עודף של 5 מיליארד, מה עושים עם זה? וזה סיפור... לא, אבל רגע, לפני שאנחנו עוברים למה עושים נגמר, עם זה... שלא נגמר, הוא מצטבר גם לעודפים של עוד כ-13 שיש לנו מתחילת השנה, זאת אומרת, יש לנו חבילה של 18 מיליארד שקלים על השולחן, מה עושים עם אבל זה? אבל תסביר לי את המושג הזה של עודף בגביית מיסים, מה, איך זה קורה? מה שקרה השנה היו כמה אירועים חריגים. ניקח לדוגמה את חברות הארנק. אותן החברות שאנשים אגרו בתוך הרווחים, רווחים מאוד גדולים, לא היה כדאי להם לחלק את הדיבידנד, הם הסתדרו, וכל פעם שהיה צריך, הם היו עושים מדי פעם משיכות. בא האוצר ונתן בעצם איזושהי... כמה דוגמאות שהכנו מהתקופה האחרונה. כן, אז בא לדוגמה האוצר ונתן להם סוכריה, ואמר להם, אם תיקחו ותמשכו את הכסף עד לסוף חודש ספטמבר, אתם תוכלו לקבל הנחה של כ-8% במיסים, כמובן זה מאוד מפתה, במקום 33 לשלם רק 25%, הלכו ועשו את המשיכה, המשמעות שהאוצר קיבל פתאום מיליארדי שקלים שלא תוכננו ולא היו בתכנון הראשוני, אותו דבר כמובן עסקת מובילאי ואחרות שהכניסו הרבה מאוד מיליארדים לקופת המדינה, כסף לא צפוי שנכנס ובעצם יש לנו עודף מבחינת הגבייה. אז בא כחלון ושואל את עצמו, מה לעשות עם הכסף הזה? איך אני מחלק אותו? איך אני מיטיב עם האזרחים? זהו, עכשיו פה יש קאץ', כי לכאורה הייתי יכול לבוא ולהגיד, בוא ניקח את זה ונכניס את זה לתוך התקציב, ונוכל להשתמש בכסף במסגרת התקציב, אלא מה? במדינת ישראל, עוד בתקופתו של ראש הממשלה, כשהוא היה שר האוצר, היו מהלכים שנעשו כדי להגביל את המשחק ואת חופש התנועה. אנחנו מכירים מספר כללים, שני כללים מאוד דומיננטיים, כלל ההוצאה וכלל יעד הגירעון. שני כללים למעשה שמחשקים את היכולת של הממשלה לשחק עם הכסף, לגלגל משנה לשנה. זה מה שאנחנו רואים הרבה מאוד פעמים, שהגידול הוא בעצם פונקציה של הגידול באוכלוסייה. אנחנו יודעים שכתוצאה מזה המדינה לא יכולה לשחק, ואז השאלה מה עושים עם הכסף? זה המושג הזה נומרטור שאנחנו שומעים מדי פעם? בדיוק, נומרטור הוא אחד נמצא בתוך יעד הגירעון. אם אנחנו מסתכלים כך, מה אנחנו יכולים לעשות עם הכסף, אז הידיים בעצם די כבולות. אנחנו יודעים שיש לנו מספר מסלולים אפשריים. מסלול אחד קודם כל זה להקטין את הגירעון. מבחינתנו לא בכסף, אלא פשוט יש חוב למדינה. החוב יקטן. זה הרבה כסף, זה יכול לצמצם באופן משמעותי את החוב, אבל זה פחות ירגיש האזרח הקטן. ואז אם רוצים באיזשהו מקום להיטיב עם האזרח הקטן, יש לנו כמה דרכים. יפה. אחת מהן זה הורדת מיסים, ואז השאלה איזה מס אנחנו נוריד. כי אם ניקח לדוגמה את המס שגם השר כחלון קרא לו המס מרושע, שזה המע"מ, כי הוא למעשה המס שבעלי ההכנסה הנמוכה יחסית משלמים הכי הרבה מתוך ההכנסה הפנויה, כל אחוז שנוריד במע"מ, המשמעות שלו כ-5 מיליארד שקלים. אז זה אוכל הרבה מתוך העוגה שהצלחנו לחסוך. אם ניקח לדוגמה את הסיפור של מיסי החברות, שהשנה כבר יורדים לאזור ה-23% בינואר הקרוב, הרי אם נרצה להיות איכשהו מתאימים לארצות הברית ולרדת ל-20%, זה אומר שאנחנו צריכים עבור כל אחוז נוסף של הורדה לבזבז, להוציא כ-1.5 מיליארד שקלים. כך שהאוצר צריך לשחק עם המספרים ולהחליט, מס הכנסה פחות מושך, כי הוא למעשה, אנחנו יודעים שלמעלה מ-50% מהאוכלוסייה בכלל לא משלמים, לא מגיעים לשלם מס הכנסה. אז בתוך כל החבילה הזאת, אם אני לא רוצה להיות אחד שיותר מדי יצביעו אותי כמטיב דווקא עם האוכלוסייה העשירים, בעלי ההכנסות הטובות, אני ארצה איפשהו להטיב עם הציבור, אני צריך לעשות איזשהו קוקטייל, עכשיו... שכנראה המע"מ יהיה אחד מהשחקנים ולתוך המרכזיים. ולתוך כל זה, יוסי, נכנס ההסכם עם האנכים, שעלותו כמה מיליארדים, והשאלה היא איך מממנים אותו. נכון, אז פה באמת עשו מהלך שפרסו את זה לאורך תקופה, יש כאלה שיבואו ויגידו, הנה, יש כסף, בוא ניקח עכשיו ונטפל ביום לימודים ארוך, בוא נטפל בקשישים, נושאים מאוד חשובים שלא היה כסף בקופה, בוא לא נשכח שאנחנו דיברנו על שנה שהייתה אמורה כ-3%, 2.9% גירעון, ואנחנו גומרים אותו במצב הרבה יותר טוב, היינו צריכים להיות בגירעון שיש למעלה מ-36 מיליארד, והנה יש לנו עודף בגבייה רק מתחילת השנה עד עכשיו, עוד לא גמרנו את השנה, אנחנו נגיע ליותר, אז אולי באמת ננצל את הכסף, אבל אם אנחנו זוכרים את המגבלות שיש לנו לגבי היכולת של הממשלה, החישוקים שיש לה, בגלל שני הכללים שכבר הזכרנו, אז היכולת של כחון היא די מוגבלת למה שהוא יכול לעשות מבחינת התקציב, אלא אם כן, כמובן, זה תמיד אפשרות פתוחה, להעביר חוק, לא בטוח שהם ירצו לעשות את זה, אבל אפשר בהחלט לחוקק
חוק שיאפשר להם לקחת ולהעביר חלק מהכסף כדי לחסות חלק מהפרויקטים. יוסי פריימן, תודה רבה שבאת אלינו. חג שמח. תודה לכם, חג שמח.